היעד ההכרחי הוא קודם כל חיסול החמאס. כדי להשיג את היעד הזה דרושים שלושה דברים. ראשית, נדרש מיטוט הגדודים של החמאס. עד היום מיטטנו 17 מתוך 24 הגדודים. רוב הגדודים שנשארו הם בדרום הרצועה, ברפיח, ונטפל גם בהם. שנית, נדרשות פעולות טיהור לאחר מיטוט הגדודים, כפי שכוחותינו עושים בנחישות ובפשיטות תקיפות מאוד בצפון הרצועה ובמרכזה. שלישית, נדרש נטרול התת-קרקע, כפי שכוחותינו עושים בשיטתיות בח'אן יונס ועושים בכל חלקי הרצועה, וזה דורש עוד זמן. אנחנו לא נסיים את המלחמה לפני שנשלים את כל יעדיה. חיסול החמאס, השבת כל חטופינו, והבטחה שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל. המאמצים לשחרור חטופינו נמשכים כל העת. כפי שהדגשתי גם בקבינט הרחב, לא נסכים לכל עסקה ולא בכל מחיר. הרבה דברים שנאמרים בתקשורת כאילו הסכמנו להם, כגון מה שקשור בשחרור מחבלים, אנחנו פשוט לא נסכים להם. ישראל היא מדינה ריבונית. אנחנו מעריכים מאוד את התמיכה שקיבלנו מממשל ביידן מאז פרוץ המלחמה. תמיכה בחימושים, תמיכה במוסדות בינלאומיים, בשליחת כוחות למרחב ועוד. אין זה אומר שאין בינינו חילוקי דעות, אבל עד היום הצלחנו להתגבר עליהם בהחלטות נחושות ושקולות. החוכמה היא לדעת איך לנווט, להגיד כן כשאפשר ולהגיד לא כשצריך. אני לא צריך עזרה כדי לדעת איך לנווט את יחסינו מול ארצות הברית והקהילה הבינלאומית, תוך עמידה איתנה על האינטרסים החיוניים שלנו. ברוך השם, אני עושה זאת כמה שנים. כמדינה ריבונית שנלחמת על קיומה ועתידה, את ההחלטות שלנו אנחנו מקבלים בעצמנו, גם באותם מקרים שבהם אין הסכמה עם ידידינו האמריקנים. בימים האחרונים חשפנו לעולם שאונר"א משתפת פעולה עם החמאס, ושחלק מהאנשיה אף השתתפו במעשה הטבח ומעשה החטיפה של השבעה באוקטובר. זה רק מחזק את מה שידענו כבר הרבה זמן, שאונר"א היא לא חלק מהפתרון, אונר"א היא חלק מרכזי מהבעיה. הגיע הזמן להתחיל את תהליך ההחלפה של אונר"א בגופים אחרים שאינם נגועים בתמיכה בטרור. תודה רבה.